אל ערבות תל אביב מגיע אחת ל3,500 שנים חייזר. החייזר הזה נחת פה לטיול בר מצווה. מיד כשהוא מתאושש, הוא מתחיל לטור את סביבותיו בחיפוש אחר המזון האהוב עליו, חתולים. ברגע שהחייזר ירגיש מספיק בטוח, הוא יתחיל לבדוק את האזור בו נחת. חייזרים כמובן לא מודעים לקניין ורכוש, על כן אין לחייזר כל בעיה אם להתפרץ אל תוך בתים. קפיצי הסיליקון של החייזר מעניקים לו תנופה ויכולת התקדמות גמישה ביותר. בעוד החייזר פותח את הדלת, הוא מבחין בשתי צורות חיים פרימיטיביות. אליהם בני אדם. נראה שהם מתווכחים. בן האדם הצעיר, בשמו משה, מתלונן על כך שבן האדם המבוגר, הלא הוא פרעה, גנב לו את חתולו ישראל. פרעה מצידו טוען כי ישראל הגיע לביתו, והוא מתכוון לנצל את החתול כדי לבנות פירמידות. משה ופרעה אינם מסכימים. הם מחליטים ליישב את העניין, כמו תמיד, בזוג אופרת. אבל אז מתערב החייזר, שהרי הוא רוצה לאכול את החתול. החייזר מביא את החתול ישראל אל ספינת החלל שלו, שמעוצבת כמו סלון. היא מעוצבת כמו סלון כי החייזר רצה שהיא תראה כמו סלון. עכשיו הוא יכול ליהנות מסעודה דשנה. ראשית, הוא יבדוק אם החתול ישראל שמן דיו. כדי לעשות זאת, הוא ימשש את פרוותו וינסה לחוש בבשר. נראה כהחתול בשל, אך לפני הארוחה ישמח החייזר לכוס מים. למזלו הטוב של החייזר, בספינת החלל שלו דמוית הסלון, יש מים. בעוד החייזר מתכונן לשתות ולאכול, חושך פתאומי עוטף את הספינה. החייזר מתחיל לחקור בעניין, סקרן לדעת האם התרחשה תקלה במערכת החשמל. אך בדיוק כשהחייזר מגיע אל תא הנתיכים כדי לבדוק את הנושא, האור חוזר. בדיוק כדי לגלות לחייזר כי כוס המים שלו הפכה לכוס של דם. מזועזע מהתערבותו של כוח קוסמי המכה בו מכות, מחליט החייזר כי אין לו ברירה, עליו להשיב את החתול ישראל אל משה. הוא מוצא את משה שבור הלב ומציע לו את חתולו ישראל בחזרה. משה מופתע מאוד מהמחווה, ורעיון עולה במוחו. הוא יכתוב 10 חוקים שיעזרו לחתולים שלא לסטות מדרך הישר ולא ללכת לאיבוד לעולם. הוא מתחיל בכתיבת 10 הדיברות לחתול. כדי לסיים את המלאכה, עולה משה אל מיטת הנוער שלו מדגם סיני, שם יכתוב את כל 10 החוקים. והחייזר, הוא למד את הלקח שלו. אל לו לאסוף חתולים של אחרים אם הוא רוצה להימנע מעונשם של כוחות קוסמיים דגולים. טיול הבר מצווה שלו תם, והוא מוכן לחזור הביתה אל הכוכב שטונפקנפפן להרפתקאות נוספות.